מכבי תל אביב פתחה את האימונים לקראת עונת 2012-2013. בתשומת הלב מקדו סילבן לנצברג שהגיע ממכבי חיפה, מורן רוד ששיחק בהפועל חולון, ריקי היקמן וכמובן דיוויד לוגן, שינסו יחד עם שאר השחקנים להגיע שוב לטופ של אירופה. הנהלת הקבוצה גם היא הגיעה כדי לראות איך הדברים עובדים. בתחילת האימון, מאמן הכושר אבי קובלסקי עבד עם השחקנים ומאוחר יותר, הם התפנו גם לאימון כדורסל ראשון תחת דיוויד בלאט, הפעם בצהוב של מכבי תל אביב. מי שכבר מרגישים ותיקים הם דווין סמית ושון ג'יימס. במהלך ספטמבר הצטרפו שאר הזרים וכמובן שחקני הנבחרת, הדרך לעונת כדורסל חדשה.